אתה לא מתבייש שלקחת ילדים, לא מתבייש, יסתובב העולם ויהיה ילדים שלכם במקום הזה, יסתובב העולם. יאללה, שוטרים למטה, קדימה. אתה לא מתבייש, روح فوق روح فوق אתה לא מתבייש. طيب روح فوق תתביישו. روح فوق اخوي طيب احنا بنجيب روح فوق افتح لي الباب מבסוט, תסתובב העולם ויהיה בן שלך במקום הילד הזה. אתה לא מתבייש שלקחת ילדים, לא מתבייש, יסתובב העולם ויהיה ילדים שלכם במקום הזה, יסתובב העולם. יאללה, שוטרים למטה, קדימה. אתה לא מתבייש, روح فوق روح فوق אתה לא מתבייש. طيب روح فوق תתביישו. روح فوق اخوي طيب احنا بنجيب روح فوق افتح لي الباب מבסוט, תסתובב העולם ויהיה בן שלך במקום הילד הזה. אתה לא מתבייש שלקחת ילדים, לא מתבייש, יסתובב העולם ויהיה ילדים שלכם במקום הזה, יסתובב העולם. יאללה, שוטרים למטה, קדימה. אתה לא מתבייש, روح فوق روح فوق אתה לא מתבייש. طيب روح فوق תתביישו. روح فوق اخوي طيب احنا بنجيب روح فوق افتح لي الباب מבסוט, תסתובב העולם ויהיה בן שלך במקום הילד הזה. ילד עושה בלגן